שלום, אני רוצה היום להדריך נשימה, ללמד נשימה בסיסית שתעזור לכם ביום יום, במצבי לחץ, להשקיט את הראש, במצבים שכואב איזה אזור בגוף. זה הזמן לעשות את הנשימות האלה. אז נניח את כפות הידיים לשני צידי הבטן, בשאיפה למלא את כל חלל הבטן באוויר, להתרחב לצדדים, להתמלא. נשיפה לאט לאט, לנשוף את האוויר החוצה מהגוף. ושוב, שאיפה על הבטן, להתרחב, להתמלא, להרגיש איך הבטן מתרחבת ומתמלאת לצדדים. נשיפה, לנשוף את האוויר לאט לאט החוצה מהגוף. כמה נשימות על הבטן. ואז לאט לאט להניח כפות ידיים בשני צידי כלוב הצלעות. בשאיפה, לפרוס את הצלעות לצדדים, להרחיב את כל האזור הזה של הצלעות והשרעפת לצדדים. נשיפה, לנשוף לאט לאט את האוויר החוצה מהגוף. ושוב, שאיפה, להתרחב, להתמלא, לאפשר הצלעות להתרחב ולהיפרס לצדדים. נשיפה, לאט לאט לנשוף את האוויר החוצה מהגוף. עוד כמה נשימות על הצלעות, על כל ההיקף הזה של הגוף. ואז להניח כפות ידיים על בית החזה, מעל החזה עצמו. שאיפה למלא את הריאות, להרחיב בית חזה, להרגיש שהוא נפתח גם לצדדים. ונשיפה מאוד איטית, בטן, צלעות, חזה, שוקע אחרון למטה. ושוב. שאיפה למלא את הריאות, להרחיב את בית החזה, למלא אותו באוויר, להתרחב עוד קצת. נשיפה, לנשוף לאט לאט את האוויר החוצה מהגוף. עוד כמה נשימות כאלה לבית החזה, להרחיב אותו, למלא אותו, לפתוח אותו, להיפרד תמיד מהאוויר לאט לאט. תהנו, יום טוב.